ליל הסדר. מה הסדר בליל הסדר? קדש. מקדשים על היין. רחץ. רוחצים ידיים ולא מברכים. קרפס. אוכלים קרפס. ירק ירוק. יחץ. חוצים. שוברים את המצה האמצעית. מגיד. במגיד מספרים על יציאת מצרים. רוחצה. רוחצים את הידיים ומברכים על נטילת ידיים. מוציא. מרימים את המצות ומברכים. המוציא לחם מן הארץ. מצה. מברכים על אכילת מצה ואוכלים את המצה. מרור. טובלים מרור בחרוסת ואוכלים. כורך. מכינים כריך של מצה ומרור ואוכלים. שולחן עורך. עורכים את השולחן ואוכלים. צפון. מחפשים את הצפון, האפיקומן, ואוכלים אותו. ברך. מברכים את ברכת המזון. הלל. שרים את ההלל. אומרים תודה לאל. נרצה. גומרים את ליל הסדר ואומרים לשנה הבאה בירושלים. לשנה הבאה בירושלים.